ערב שבת שלום. נמצאים אנחנו בסמיכות ביום ט"ו בשבט, 15 בשבט, חג האילנות, ראש השנה לאילן. מספרים על מטפס הרים מיוחד וכישרוני שניסה לכבוש בשנת 1952 את הפסגה של הר האברסט. אבל הוא לא הצליח, זה היה קשה לו מדי. בני המשפחה שלו, כשהוא חזר, עשו לו מסיבה כאילו הוא כבש את הר האברסט. אבל באמצע המסיבה, כשכולם מחאו לו כפיים, הוא הסתובב לעבר תמונה גדולה מאחוריו של הר האברסט, והוא אמר להר, הר אברסט יקר, הפעם הזו לא הצלחתי לנצח אותך. בפעם הבאה אני אנצח אותך, אני אצליח להגיע אל ראש הפסגה. ולמה? כי אתה הר שלא יכול יותר לצמוח ולהתקדם. אבל אני, בשנה הבאה, אני אצליח להתקדם וגם להגיע לפסגה של הר האברסט. וכך היה. 1953 הוא כבש את פסגת האברסט. יום ט"ו בשבט, 15 בשבט, מלמד אותנו שיהודי תמיד יכול להתקדם ולעלות למעלה מעלה. הוא כמו אילן שגדל ומתפתח, כי האדם עץ השדה. מתפתח בכל הבחינות, במחשבה, בדיבור, במעשה, ובכל היכולות הפנימיות שלנו, שאכן יצליח להיות עץ פרי שעושה פירות טובים. שבת שלום וט"ו בשבט שמח.